הם בוחשים בשוקו. הם יורדים לטבריה. מי זה? הם רצים אחורה בשדה של תירס. אתה מדבר אלינו? הנה מגיעים קאסט חיפה. מאיפה זה מגיע? בקיץ הזה הקאסט האהוב על כולנו חוזר. מה? וקוראים לו קאסט חיפה. אנחנו לא קאסט חיפה. הו כן, הם קאסט חיפה. אנחנו לא קאסט חיפה. אנחנו דיסקסטינג. לא בלבד שהם קאסט חיפה, הן חבורה של קטינות שמרפדות את החזיות שלהן עם צמר, גפן, מתוק. בבקשה לך מכאן, אנחנו צריכות לעשות חזרות. הם קאסט חיפאי אמיתי. אבל אני מיוקנעם. מחיפה. ההורים שלי מגיעים, תן לנו לפחות לסיים את הפלור שואו. כשליאו נתקע בלי קאסט, קאסט חיפה מסונג'ר. לא, אנחנו לא. אני מבטיח. איך מצאת אותנו? בבקשה תפסיק לדבר. אתם הפכתם את קאסט חיפה לאגדה שהוא היום בזכות הגעה לעשרות אלפי הופעות חסרות משמעות כמו S&M TV, רוקי בני ברק ואוי הברוך, זה קאסט חיפה. איך הביתה? זה לא בריא בשביל קאסט חיפה להתרגז כל כך. אחרי הכל יש להם תחורים. אתה משקר. צפו בהם, לובשים ביריות. אבל יש לי שפשפת. ראו אותם, מבטקים ורג'נים צעירים. זה היה בהסכמה. צפו בהם, הורגים את פרנק. מה? עם חנוכיה. אבל אני אוהבת את שיר. זו משימה קשה, אבל מינס נושכת את הכרית, והיא עושה את זה. לא, תפסיק. ואז היא הולכת לאכול בולבולים מוחמצים עם חווייג'. בולבולים מה? מוחמצים איך? מתרמוס. לא, אני לא. כן, היא כן. אני שונאת אותך. צפו בהם מבצעים נושאים מטורללים כמו רוקי עם צנוברים, רוקי משאושה, רוקי עם בשר ורוקי חתלתולים. קאסט חיפה לא יסבלו את החרא שלכם. עלייה אחת לבמה והם יזיינו אתכם. אף אחד לא יזיין אתכם כמו קאסט חיפה. אמרת קאסט חיפה. אף אחד. אתה, לך. כולם אוהבים את קאסט חיפה. פריים של סבתות זקנות? למה ליאו מביא את החברות שלו לרוקי? נימס? אבל זה היגיון כשהייתי שיכורה. אחוזת ראשונים מתים על קאסט חיפה. זקנים זה מגעיל. קאסט חיפה פשוט מחלק בחינם זרגים חמים. למעשה, קאסט חיפה יהיה בקולנוע כוכב ביום שישי הזה, פשוט למסור אותם. מה? זרגים חמים. בואו וקחו אותם. אתה מכניס אותנו! אתה מעצבן! זרגים חיפניסטים. בלבולים חוצים סוטרף! אתה משוגע! זרגים פטריוטים. אבל אני מיוקנעם. מגן דוד. כולם בשביל אחד. אתה כל כך רע! אין חלון בבית שלך! יהובה ישמור, תראו את הבולבול הגדול הזה. סליחה קאסט, זה היה דפוק. אנחנו לא קאסט חיפה! הקיץ הזה, בואו לראות את המתחנגלים הרשמיים של חיפה. אנחנו לא מחתנגלים! הם שונים. אתה מגיע משיכון ד'. הם מבדרים. מבית ים! הם למחירה. שיר, אמרתי לך לא לספר. הסיחו את דעתכם.
צריך לדעתכם? כל הכיסאות שלי נעלמו! הנה מגיע האקשן. הנה מגיע החלבן. הנה מגיע קו 123? איפה הלב היהודי שלך? בקיץ הזה חממו את שמן הילנג ילנג שלכם, הכינו את המקלטים ובשלו מראש את הפירה. קאסט חיפה מגיע לכוכב. אנחנו לא! קאסט חיפה.